אנו מודיעים בצער רב על פטירתו של מרן הראשון לציון, נשיא מועצת חכמי התורה, הגאון הרב חיים עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף נולד ב-1920 בבגדד שבבבל, בנם של יעקב וג'ורג'יה, ועלה יחד עמם לארץ בהיותו בן 4. המשפחה שהשתקעה בירושלים וחיה בדוח הקרב ביקשה להוציא את עובדיה הקטן מתלמודו על מנת לסייע בפרנסת המשפחה. ראשי הישיבה הפצירו בהורים להשאירו ללמוד בבית המדרש, שכן כבר מקטנות ניכר היה בעיניהם כי הילד נועד לגדולות. ואכן, עובדיה הקטן התגלה במהרה כעילוי, והתבלט בגאונותו ולהיטותו ללימוד התורה, עובדה שבאה לידי ביטוי בגיל 9, אז כתב את חידושיו הראשונים. בגיל 12 החל ללמוד בישיבת פורת יוסף, כבן חסותו של ראש הישיבה, הרב עזרא עטיה. בגיל 14 חגג עובדיה הצעיר את סיום הש"ס, ואף הספיק לחבר חידושים משלו למספר מסכתות. בעודו בן 17 שנים החל למסור שיעורים בהלכה. באותה עת הוציא גם חיבור הלכתי מהפכני אודות תקופת האמוראים והתנאים. כל זאת ועוד סימנו אותו כנער ייחודי ומוכשר בקרב לומדי התורה. אחד מסימני ההיכר שלו התבטא בכתב ידו. הרב עובדיה יוסף העדיף לכתוב בכתב חצי קולמוס ולא בשפה העברית הידועה. בהגיעו לפרקו, בשנות ה-20 לחייו, נשא הגאון רבי עובדיה יוסף את הרבנית מרגלית, איתו של רבי אברהם פטל. בשנה זו הוסמך הגאון רבי עובדיה לדיינות, ומיד לאחר נישואיו החל לכהן כחבר בית הדין של העדה הספרדית בירושלים. בשנת 1947 עבר למצרים, שם כיהן בתפקיד רבה הראשי של מצרים. וכשנה לאחר מכן, בקיץ 1950, חזר הרב עובדיה יוסף לישראל. בשנת תשכ"ט 1969 נתמנה הרב לכהונת הרב הראשי לתל אביב-יפו. מאוחר יותר נתמנה לרבה הראשי של מדינת ישראל ולנשיא בית הדין העליון. אחד מעקרונות היסוד הפסיקתיים של הרב יוסף היה בנקיטת הגישה של כוח דהיתרא עדיף, לפיה יש לבדוק בכל הלכה את עיקר הדין ולפסוק לכולה ולא לחומה כשאפשר. הרב ראה בעיקרון זה כי מייחד את מסורת הפסיקה הספרדית. באותה תקופה התפרסם הרב בעיקר בעקבות פסיקותיו פורצות הדרך, כגון הכרה ביהדותם של עולי אתיופיה, פסיקה אשר הובילה לעלייתם ארצה מכוח חוק השבות. כמו כן, התרת מאות נשים אשר הפכו לעגונות כתוצאה מחללי מלחמת יום הכיפורים. הרב שקד לילות כימים, נבר בספרי ההלכה, ולאחר מלאכת מחשבה בסוגיה הלכתית סבוכה זו, מצא דרך להתיר כל אחת ואחת מהן. פתרון הלכתי זה אפשר לנשים להתחתן בשנית ולהמשיך את שושלת הדורות של עם ישראל. כל פסיקותיו, כולל המהפכניות שבהן, היו צמודות להלכה. בשנת תשמ"ז, בעקבות החלטת מועצת חכמי התורה שעמד בראשה, הוקמה תנועת אל המעיין, במטרה לקרב את יהודי הפריפריה לרוח ישראל סבא. מן המפורסמות היו שמרן ניחן בגאונות וזיכרון פנומנלי בלתי רגיל,
על אף גאונותו בתורה ולימים גם גילו המופלג, הסתובב בכל רחבי הארץ והגיע לכל כינוסי התורה עליהם מוזמן, כדי להביא להפצת שיעורי תורה, הקמת מוסדות תורניים ורישום ילדים למסגרות חינוכיות איכותיות, מתוך הזדהות והרגשת שליחות בכל הנוגע לצורכי העם. רגישותו לציבור הייתה כה גבוהה, עד שהחזיק בכספו תלמידי חכמים רבים, והטריח עצמו להגיע לבתים של אנשים מן היישוב, על מנת לדבר אל ליבם שיכניסו את בניהם למסגרות תורניות. וכך זכה מרן, שהקדיש את חייו למען התורה ולמען עם ישראל, שעל פיו יישק דבר, בעם היהודי, בארץ ובעולם. על אף שהיה שקוע בלימוד יומם ולילה, ועסק בצורכי ציבור, הרב עובדיה יוסף היה ידוע כאיש משפחה, חם ומסור. אדוני שפתה תפתח ומפי יגיד תהילתך. טוב מאוד, קריאה טוב מאוד, כתיבה טוב מאוד, שמוע טוב מאוד, הנדסה טוב מאוד, מלאכה טוב מאוד, ציור טוב מאוד, סתירה טוב מאוד. זה תפילה שלך. תפילה טובה תהיה תפילה מצוינת. לפני כחצי שנה, בנו, הרב יעקב יוסף זצ"ל, הלך לעולמו. כשבוע לפני פטירתו של הבן, נפרד ממנו אביו בכאב. אדוני ישמרך, ילדך בניך ועמלך, סלח לבניך, וישים לך שלום, את שדה יברך אותך, ויחלפו שלמות, פות הנפש, שלמות הגוף, אין לפנינו, אין לפנינו, אין תפלה שאני מזכיר אותך. שמע לכם שנות טובות. בתחילת שנת התשע"ד חלה הידרדרות במצבו הבריאותי של הרב, והוא נזקק לטיפול רפואי תדיר. כשבועיים לפני פטירתו, זכה מרן הרב עובדיה יוסף להרוות נחת בטקס הכתרת בנו, הגאון רבי יצחק יוסף, לתפקיד הרב הראשי לישראל. זמן קצר לאחר מכן איבד את הכרתו. אשתו, הרבנית מרגלית יוסף, נפטרה כמעט 20 שנה לפני כן. הרב מעולם לא ניסה בשנית. היום יש לך 17, עוד מעט יש 18 ספר, ואני מחכה עד 50 ספר שאתה תחבר. ונהיה בריאים ביחד, ועד מהרצון. בין ספריו וחיבוריו, יביע אומר, חזון עובדיה, יחווה דעת, לביאת חן, טהרת הבית, מאור ישראל, הליכות עולם, ענף עץ אבות ועוד. הרב עובדיה יוסף היה לחתן פרס ישראל לספרות תורנית לשנת תש"ל, וזכה בפרס הרב קוק לשנת תשי"ד. לרב נולדו 11 בנים ובנות ומאות צאצאים. ב7 באוקטובר 2013, ג' חשוון התשע"ד, עלה בסערה השמיימה, והוא בגיל 93. קרוב למיליון איש ליוו את מרן הרב הגאון עובדיה יוסף, פאר הדור זכר צדיק וקדוש לברכה, בדרכו האחרונה, מישיבת פורת יוסף בשכונת גאולה לסנהדריה שבירושלים. שם הובא למנוחת עולמים.
הייתה זו ההלוויה הגדולה ביותר שידעה מדינת ישראל. הוא התיר אחריו משפחה ענפה, עשרות חיבורים פרי עטו, מאות אלפי תלמידים, אשר ביניהם תלמידי חכמים וראשי ישיבות, שממשיכים בדרכו להפצת יהדות בארץ ובעולם. דרכו הייחודית של מרן חיבקה אליה את כל גווני האוכלוסייה היהודית. עובדה שהתבטאה בטקס ההלוויה שהיה לכל הדעות מעמד חסר תקדים ויוצא דופן. לאורו נלך. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ושהם, בניהם ותלמידיהם. מלכה דעלמא יברך אתכם, יזכה אתכם, אדוני אלוהי אבותיכם, ויוסף עליכם ככם, אין הקרבי, יברך אתכם, כך ידבר לכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. השם